איך אני ארגיש אם לא מרגיש אם נעשיתי פתטי? רוצה אותך, אני רואה אותך, אבל איני נראה. קוקטייל 88. אבי, תציג קודם כל את הנגנים שאיתך. על התופים אלעד נדב, שערד הרגע לשתות מים, צריך להגיד. טל מרקוס גיטרה בס, גיא סטיר גיטרה חשמלית, ויש שם ללהקה הזאת, הם נקראים האדאקיז. האדאקיז, דור שני. אבי, אני שמעתי את השירים שלך, הטקסטים הם מאוד פרובוקטיביים. לא, לא כולם, חלק. לא כולם, חלק, נכון. מילה פה, מילה שם. הבנתי שאפילו פעם אחת היה איזשהו סיפור בפסטיבל קולנוע דרום שרצו להוריד אותך מהממרים. איך זה, מה היה שם? לא התרגשתי יותר מדי שם. אני חושב שאני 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 ח